ערב שבת שלום, פרשת תרומה, ראש חודש אדר. בשבת יוציאו מההיכל 3 ספרי תורה, פרשת שבוע, ראש חודש אדר ושבת שקלים בסדרת 4 הפרשיות. התורה פותחת ויקחו לי תרומה. תרומה נותנים, לא לוקחים. ידועים דברי הגאון שכותב, המילה ונתנו היא מילה שנקראת משני הכיוונים. ונתנו. כשאתה נותן תרומה, אתה נותן את זה בעצם לעצמך. אתה לוקח לעצמך, אתה חושב שאתה נותן לשני, אתה בעצם לוקח לעצמך. התורה פותחת ברכיבים שבהם יבנו את המשכן. זהב, כסף, נחושת, תכלת, ארגמן, תולה, שני, שש ועיזים, אורות אלים מאודמים, אורות חשים, ועצי שיטים, שמן למאור, אבני שוהם ואבני מילואים. הרשימה מופיעה כפי סדר החשיבות. זהב, כסף, נחושת, וככה הולך ויורד. בתחתית הרשימה מופיעים דברים כה יקרים, אבני שוהם ואבני מילואים, שהם היו על לוח הכהן הגדול, על חושן המשפט, אבני האפוד, אבנים מאוד יקרות. הגמרא בקידושין מספרת שיום אחד נעלם אחד מאבני החושן, שלחו חכמי ישראל לאשקלון, לדמה בן נתינה, לרכוש את האבנים. זה היה מאוד יקר. אז למה זה בתחתית הרשימה? אבני שוהם, אבני מילואים, זהב, כסף ונחושת. כך שואל רבנו, האור החיים הקדוש. כותב רבנו האור החיים הקדוש 2 תשובות בדבר. תשובה ראשונה, אבני שוהם ואבני מילואים, מי תרם אותם לעבודת המשכן? הנשיאים. כשהתורה מציינת את תרומת הנשיאים, מופיעה המילה הנשיאים בלי אות י'. חסרה י' במילה הנשיאים. ולמה? כיוון שהנשיאים הביאו את התרומה האחרונים. כולם רצו, תרומות למשכן, זהב, כל אחד מה שיכל לתת. הנשיאים ישבו מהצד, חיכו, רצו שכולם יביאו, והם יביאו האחרונים. המחשבה שלהם הייתה טובה. אמרו, כולם יביאו, בוא נראה מה חסר, אנחנו נשלים. אומר האור החיים הקדוש, זה היה חטאם של הנשיאים. כשמתרימים לבניית משכן, לא עושים חשבונות. אני אביא אחרי שכולם יביאו מה שישלימו. אולי כבר הכל יהיה מושלם ולא יהיה לך מה לתרום אחר כך. כשמתרימים מיד, תיתן גם אתה. רב שמשון רפואל הירש כותב שחטאם של הנשיאים הייתה כבוד. הם אמרו, כולם יביאו, ואז יגידו, רגע, מה עם אבני שוהם, אבני מילואים? ואז הם יקומו, הנה, הבאנו. חיכו לכבוד הזה, ולכן תרומתם מופיעה בתחתית הרשימה. תשובה שנייה, כותב האור החיים הקדוש. כל התרומות של עם ישראל הגיע אליהם בעמל ויגע, סחבו את זה ממצרים, בכל המסע של יציאת מצרים. אבני שוהם ואבני מילואים הגיעו לנשיאים מענני הכבוד. כמו שהורידו להם מן ליד הדלת, פתחו את הדלת לאוהל, אבני שוהם, אבני מילואים. זו תרומה שלא הגיעה להם בעמל וטורח. כשאדם נותן תרומה שהיא באה לו בעמל ויגע, בורא העולם מחשיב את התרומה הרבה יותר ממה שמישהו שייתן סכום גדול, אבל זה בא לו בקלות. תרומה שאדם נותן שהגיעה לו בעמל ויגע היא תרומה שנחשבת, ולכן אבני שוהם ואבני מילואים שהגיעו בלי עמל ויגע בתחתית הרשימה. כאותו רעיון של 2 תשובות האור החיים הקדוש, יש גמרא בכתובות סמ"ז, היה אחד מעשירי ירושלים, נקדימון בן גוריון. הגמרא מספרת עליו במספר מקומות. כתוב בגמרא שהתהפך עליו הגלגל והוא נהיה עני. אומרת הגמרא, רגע, הוא נתן צדקה, הוא תרם, למה התהפך עליו הגלגל? אומרת הגמרא 2 תשובות בדבר. תשובה אחת, שהוא נתן, אבל לא כפי שהוא יכל לתת, יכל לתת הרבה יותר. תשובה שנייה, הוא נתן, אבל הוא ציפה לכבוד שיכבדו אותו. בואו ניתן, כפי יכולתנו, ולא לשם כבוד. ואז נזכה שניתן, והנתינה תחזור גם אלינו. כמובן, בפרשייה שכזו אי אפשר לא להזכיר, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. לא ושכנתי בתוכם, בכל יהודי יש בית מקדש, שכל אחד יבנה את המקדש הפנימי שלו, להיות אור לכל הסובבים אותו. זו הזדמנות שלי להודות לכם על הצפיות, על התגובות, מחמם, מרנין לב. אנא, נהניתם?
תפיצו הלאה, שנוכל להמשיך להאיר באור התורה עוד בתי ישראל. שבת שלום ומבורך.